חברים. יש מצגת. על יציא המפלג. מושיקו נולד במנשיה חסן וכשליד כרם התימנים בשנת 1932 להורים יוצאי תימן. במסגרת עבודתו בבית חרושת צעצועים, נהג מושיקו לשיר ולרקוד להנאתו, ואחת הנשים שעקבה מקרוב אחריו, והייתה בעברה רקדנית בלט מפורסמת ופרימה בלרינה של האופרה הישראלית, לקחה אותו לסטודיה של מיה, אומרים, נכון? מיה. תוך חודש ימים, מיה כבר גילתה את יכולתו וכישרונו ואפשרה לו להשתתף בכל השיעורים שרק ירצה. מושיקו התבקש להצטרף ללהקת המחול של מיה בהמשך, וכך מושיקו ורקדנים נוספים בלהקה שהיו אמורים להתגייס לצבא מצאו עצמם בלהקת המחול של צה"ל, שאפשר לרקדנים להתאמן בבוקר בסטודיו ובערבים להופיע במחנות הצבא. באלף הוא כמחבר ריקודי עם ישראלי. שימו לב. מושיקו, זה אתה? חברים, איזה נהדר שיש בפרקים, לחיות כפיים. במרבות של ריקודיו ולהיות השפעות אתניות, הניסיון שרכש בתחום המחול אפשרו לו להתמודד עם כל סגנון, ולכל סגנון יש את הקצב שלו. עד היום המוזיקה והקצב מהווים עבורו אתגר. נכון לשנת 2015, כשמצא חומרים, חיבר קרוב ל-300 ריקודים ו-200 מנגינות פרי עטו שעשו חי בארץ ובעולם. חברים, תחשבו, היום בשביל ליצור ריקוד צריך יוצא ריקודים, צריך מלחין, צריך אלא תדליק לנו את האור, בבקשה. אני ממליץ לכם באופן אישי לקפוץ לבקר בחוג הריקודים המיוחד מאוד של מושיקו, שמתקיים בבית דני פעם בחודש באולם הגלגיליות בימי שלישי, וכבר בשלישי הקרוב יתקיים המפגש. אתם מוזמנים. ביום שלישי הקרוב ירביץ שם חיים צמח. מושיקו, אנחנו רוצים להעניק לך בשמנו ולהגיד לך המון המון תודה. וגם בנו לך תנסת, המון המון תודה. דני רוצה לומר כמה מילים בבקשה, ואחר כך אני מבקש שאנחנו נעשה תמונה קבוצתית עם מושיקו ונמשיך לדבקה אוריה. בבקשה. איפה סעדיה? סעדיה העד. ב-1965, בקורס מדריכים לריקודי עם, לפני הסיום בא מושיקו וביקש מאיתנו לרקוד את דבקה אוריה. באמצע הוא הפסיק אותנו, הוא אמר, סליחה, אתם לא יודעים לרקוד את הריקוד, הפדנטיות שלו היא... זה הזיכרון שלנו מאז. אני מודה באשמה. אני בראשית דרכי הייתי קצת יותר מדי דקדקן ויותר מדי... וזה לקח לי כמה שנים טובות להבין שלרוקדים, כל הרוקדים שבאים לרקוד, באים מרקע מסוים, לא לכולם עברו כמוני אקדמיה של בבית ספר למחול, לבלט, לג'אז, למודרני, לסטפס. עברתי את כל הדברים האלה עד שהחלטתי שאני מעדיף להיות זנב לאריה ולא ראש של זאב. אז מפני שבכל זאת להיות זנב של אריה זה עדיין שייך לאריה, מי יעיז בכלל להתקרב אליו? אז וזה מה שאני עשיתי.
אני רוצה בהזדמנות זאת להודות לכם על שבאתם הרבה שנים, לא ראיתי רבים מכם, ותודה שעשיתם את המאמץ. תודה לליאור ומעל. רבותיי, אבל החשוב לא פחות זה מי שהביא אותי לכאן, וזה שמואל סעדיה, שישב. הוא כבר יושב עליי חודש ימים. לא, עכשיו תבטיח, תגיד לי, מתי, באיזה תאריך, אני כבר מפרשת. אני אומר לו, תחכה, תחכה בסבלנות, מי יודע מה יהיה בעוד שבוע. אז תחכה. אני מוכרח לומר לכם, אני כבר הרבה חודשים לא רוקד מסיבות בעיות בריאות ברגליים שאני לא יודע, לא רק אני, גם הרופאים לא יודעים מה יש לי. אבל זה לא משנה את העובדה שאני מתקשה קצת לרקוד, אני קצת לא חש את הרצפה מעליי, כי יש לי כנראה נפיחות בכפות הרגליים, ואני קצת מתלבט, לא מרגיש, אין לי תחושה אם אני מניח נכון את כף הרגל או לא, אבל כנראה שמה שעשיתי זה כבר מתוך הרגל של הרבה שנים. אז ותודה לאל, היום הרגשתי פחות כאבים, לא רק על ריקודים מהירים, אבל שקטים, ככה ש... ושמחתי מאוד להיפגש איתכם, לראות אתכם, ואני מקווה שיצא לנו גם להיפגש. תודה רבה. חברים, בואו נעשה בבקשה תמונה קבוצתית עם השיטה. בואו בבקשה. תודה רבה.